נתנאל זה הבית שלי במונגובי. כאן המנהרה שלי. ואני רוצה לראות לך משהו. אתה רואה, יש לי 3 טורנדואים. אני רוצה לראות לך, אני לא מנויה, אבל תסתכל כמה דברים יש לי. תסתכל בבגדים. תסתכל כמה. ואני עוד לא מנויה, תחשוב. אני בכלל לא מנויה. יש לי מלא דברים לבומק שלי. ויש לי משהו שהכי כיף לי. יש לי כאן 4 דברים. תסתכל, יש לי גביע, תסתכל. הגביע הזה שלי. טוב, זאת אני ברמה סגולה. כי הצבע הכי אהוב עליי הוא סגול. טוב. זה הבית שלי. זאתי אמילי. זה יפיוף. זאתי מתוקונת. זאתי סוכריה. זאתי אמיל. זאתי בלום. שכחתי אחת אחרונה. זאתי איך שלא קוראים לה. כן, איך שלא קוראים לה. אז הבית שלי טוב, נתנאל, וכאן כמו שאתה רואה, שוב יש לי כאן דברים. ויש לי במגירה, הנה, מנורה, נכניס אותה. ועוד משהו שאני רוצה להראות לך. כן, 1, 2, 3, 4, 5, 6 שרשראות. טוב, ביי.